במקום בו אין כל תקווה, יש גיבור אחד שיציל את המצב. לא רגע, אפרוח כמו כל שאר האפרוחים, אבל יש בו שוני אחד. האפרוח הרובוטריק. מה אומר? באנו חושך לגרש. לא, הנרות הללו שענו את זה. הנרות הללו יעוף באוויר ויציל את חנוכה. אמן. בכיכובו של כוכב הילדים אפרוח, בבימויו של הבמאים של מטריקס, שודדי הקריבים, רוקיו פיקצ'ר שואו וכולי. וכולי.